שהיא בעצם היחידה שהכירה את סבתא מגיל מאוד מאוד צעיר, שאנחנו הכרנו מאז שמגיל הכי צעיר. כשחנה פנתה, אני רוצה אולי תרצי על הילדות, אמרתי, חנה, לנו לא הייתה ילדות. אז בעצם אני באמת דבורה ממש לא זוכרת בתור ילדה, כי היה בינינו 5 שנים את זה. בכל אופן, בילדות שלנו היו כמה נקודות חשובות או קשות, נגיד זה ככה. אנחנו נולדנו בממל, שזה בעצם ליטא, שפעם, במלחמה הראשונה, זה היה שייך לגרמניה, ולכן דיברו שם גרמנית, ושפת האם שלנו הייתה גרמנית, וככה דיברו בבית. ואנחנו גדלנו כמובן במודרת, והיה לנו מחסן לפירות יבשים, מצב כלכלי סביר, הייתה קהילה יהודית יפה, ודבורה הייתה ילדה מאוד עליזה ומאוד אהבה שוקולד, ותמיד הייתה איכשהו מגיעה למגירה שלי, כי היו מביאים לנו מחוץ לארץ שוקולדים מיוחדים, ואני לא כל כך התאהבתי. אני זוכרת מבחינת הילדות שהיא ידעה להגיע למגירה שלי ולהיות שותפה שלי. עכשיו, שהייתי אני בת 5 ודבורה זיכרונה לברכה בת 10, היינו יוצאים כל שנה לקיץ בליטא לכמה חודש לפחות, ואבא שלנו זיכרונו לברכה היה אמור להגיע לסוף שבוע, והוא בדרך שהוא היה צריך לעבור את הנהר, קיבל שבת צלב, ואנחנו היינו בהרעה, וזה קרה, הוא לא הגיע למקום. ואני זוכרת, היום בטח היו נפשים לזה יותר פסיכולוגים, אותנו סגרו בחדר, הביאו אותנו הביתה, ואנחנו השתוללנו שם, לא ידענו מה קרה, וגם הדבר היחידי ששלמה זוכר מהילדות, כי שאלתי אותו, אולי הוא זוכר יותר פרטים על סבתא. וטוב, אחר כך כמובן נודע לנו שאבא נודע, ושמנו 3 ילדים. סבתא רחל תמיד הייתה אומרת שדודה דבורה הייתה מאוד עליזה עד שקרה, עד מותו של אבא, ומאז חל שינוי שהיא הייתה ממש הרבה יותר רצינית. מה שלי זכור שהיא תמיד לקחה אותי לחברות שלה, כי אני הייתי קטנה. ועכשיו אני מפרשת את זה שכנראה שזה היה באמת שאימא ביקשה שהיא יותר ככה להתלמד אליי, כי אימא הייתה בעצם בעסק, סבתא רחל, אחרי שאבא, גם לפני שאבא נפטר. איזה עסק? זה היה עסק של פירות, יבוא פירות וחומרים כימיים למזון, כל מיני תעשיית מזון. ואחר כך הייתה לנו עוד, זאת אומרת היה עוד שלב שככה של בור, שב-39 בממלי כבר נכנסו הגרמנים, לפני המלחמה, שם זה היה 2 קודם, והיינו צריכים להתפנות מהדירה, אומנם לא הייתה סכנת נפשות, נתנו לנו לצאת, אבל עברנו לשבלי, זה היה השלב הבא. מה שאני זוכרת שסבתא רחל נשארה אחרונה, אותנו פינו קודם, ויצא לה לצאת בשבת, והיא לא לקחה איתה שום דבר, כולל מזומנים שהיו בבית כדי לא לחלל שבת, רק שהיא הייתה חייבת לעזור. ובשבלי התחיל שלב חדש, אחרי מות אבא, המזל שלנו היה שהיה לנו דוד, אחי אבא, שהוא היה איתו בעסק, קראו לו מנחם, שעל שמו נקרא הבן שלי מנחם, שיאריך ימים, והוא היה לנו כאב, ממש לא כאב, הוא היה אב, הוא היה בא אלינו לפני שהוא היה בא, שהוא היה מגיע, הוא נסע הרבה לחוץ לארץ, היה מביא לנו את המתנות, לפני שהוא הגיע הביתה לילדים שלו, היה מתעניין בשיעורים, רבקה, כן, הייתה בארצות הברית, עוד רבקה. והיה מתעניין בשיעורים, ממש בכל פרט ופרט. בעסק כמובן הוא ואימא, והייתה פרנסה, המשיכה להיות פרנסה. דבורה, בשלב הזה שעברנו לליטא, אז היא כבר הייתה יותר גדולה, הייתה צריכה כבר להיות בתיכון. לי זה היה מעבר יותר קל, כי הייתי עוד
יסודי, מה שקורה אצלנו קראו לזה המגן, כן. היא עברה שוב משבר עם הליטאית שלא ידענו שם, בממל לא למדו בכלל ליטאית, פתאום להיכנס לתיכון עם מספור שלא ידעה את השפה, אז סבתא הייתה יושבת איתה וגם איתי במידה מסוימת, אבל בעיקר איתה, וסבתא ידעה ליטאית, כי היא נולדה בליטא, סבתא, ביאנצ'ית, עיירה קטנה. הייתה יושבת ועושה לנו תקצירים, לגיאוגרפיה, או כל הדברים בתקצירים שנוכל ללמוד את המקצוע. אחרי שערי זה כבר הכל מה שקרה, זה כבר הייתה השואה, אבל איכשהו היא התאקלמה, ואז הגיעו הרוסים, עוד לפני הגרמנים, ואז עשו, למשל היינו באות לבית ספר, היו חייבים לבוא לבית ספר, הרוסים חייבו לבוא לבית ספר בשבת. אז הייתה שוב בעיה איך להתגבר על העניין הזה של חילול שבת. אז בשלב האחרון היינו הולכות לבית ספר ולא כותבות. אני איכשהו התחמקתי, לא הלכתי, הייתי קטנה, איכשהו סלחו לי, אני לא יודעת בזכות מה. אבל דבור הלכה ולא כתבה. שבי זה היה גטו? מה? זה היה לפני. זה היה בזמן הרוסים. שנה אחת היינו, מזה אני יודעת קצת רוסית, כי שנה היינו תחת השלטון הרוסי. עם הידעת הרוסית, כן. ואחר כך הגיעו הגרמנים, ואז היה כבר הגטו, ונכנסנו לצמצום, ויחד איתנו בגטו היו עוד כמה, זה שרה לולפיניצקי שאתם מכירים, שאנחנו צירפנו אותה למשפחה, סבתא רס וצרפה אותה. היא כבר בעצם צרפה אותה קודם, כי הן נשארו יתומות לפני המלחמה. טוב, יתר הדברים זה כבר מה שכתוב בספרים, שכולם עברו, אבל זה בערך מה... עכשיו הבאתי לכם כמה תמונות שתסתכלו על סבתא דבורה בילדותה. אתמול בלילה חיפשתי את זה. איך באמת התמונות נמצאו? טוב, היו לה המון חברות, היא הייתה מאוד חברותית. היו לה תמיד חברות. יש לי אחת השיטים מאוד כן. ולמשל חווה הניק שגרה אצלנו בשכונה, הייתה איתה בקפריסין. אז היא אמרה כל כך אהבו אותה שם, היא ידעה עברית, אז היא גם הייתה בצרפת באיזה בית נוער. הסתדרה מאוד עם אנשים. תעבירו, זה המשפחה כולה, זה דבורה. זאת הסבתא מצד אבא, אמא של אבא. אותה באמת לא כל כך אחרת. מה? כן. אני לא יודעת בגבת. הנה סבתא. לא מכירה פה, סבתא דבורה עומדת למטה, וזאת סבתא רבא. זה סבתא דבורה, זאת אני וזה שלמה. זאת תמונה גדולה. זה בן דוד, זה בן דוד. סבתא, וזאת שומונה. זה דוד מנה. איך רואים? שלמה רואים בעיניים. זה